משה, זה מצלם? כן? יס! אז 3, 2, 1, מתחילים! לאחר 16 תמי יוטיוב מצליחים שבהם אפשר זוכו למעט שפיות שבאחרון תמיהם לשתף אלמו מתכבד ומנגש להזמין את חברות טוב הזה לולן פוגי פלצ'ט! שלום, שלום לכולם, איזה כיף להיות פה הערב. אלמו מתכבדת, מה שלומך? ביי, אבל זה לא משהו בשגרה. בוא נעבור לך של השאלות. השאלה ראשונה היא בעצם ביום יום יש לך הכל צרות ומפוספס, אז למה מתי שאתה שעה שכל גבוה ויש שם רוף נשים? תשמע, כמו לכל מפלצת שמגיעה לגיל בגרות, גם לי ערכו בר מצווה. ולפני בר מצווה, היה לי קול ממש גבוה. כמו של אלמה? כן, אבל פחות עצמם. כן. הלך לבר מצווה, כשקראתי את הפרשה שלי, ויגש. אתה מתכוון לפרשה ויגש? לא, ויגש. ויגש מאוד עוד יותר מפלצת. אוקיי. אז תענה לי הכל הכל שאתה שומע כרגע. לא, לא הבנת את השאלה. השאלה היא איך אתה שעה גבוה עכשיו. פשוט מורידים מצורת ברגליים. לכן איפה לא רואים לי אותה. איפה למדת את השיטה הייחודית הזו? בדאור. סליחה דבי. בכל מקרה, בוא נעבור לשאלה הבאה. למה אתה תמיד שער רק באנגלית? זה מה שעושים היום. או שירים באנגלית. או שפשוט ממלמלים עבורות כמו לא בו בו לא בו לא בו בו לא בו בו לא בו לא בו בו לא בו. הבנו. וגם בגלל שיש מילים כל כך מוזרות בשפה העברית. איפה לא למד להזדרך לשון הזה? ולהסתער בפני איזה תנעודה ושלום קור. ודרך אגב שלום קור יקרא לך כל כך פשוט נדיג בסגן, מה הבעיה? סליחה שלום קור. ולשאלה השלישית, שאני בטוח שהרבה צופים ובעיקר צופות רוצה לדעת את התשובה, האם לך הוא קיפלצת? יש לך עבירה? האמת שכן. אוללה! מה? איך נראה? מאוד יפה בעיניי. יש לה דבר כזה חום בהיר, יש לה נקודות חן שחורות כאלה. מה השם שלה? יד שוקולד צ'יפס. זה היה צפוי, אבל איכשהו לא צפיתי את זה. ולשאלה האחרונה, האם יש לך את צל הצופים ומאזינים שרוצים גם לעסוק בתחום הזמרה? כן, יש לי צל הצופים ומאזינים שרוצים לעסוק בתחום הזמרה. שלא משנה מה כולם אומרים, לא משנה כמה יבקשו מכם וכמה יפנו לכם, פשוט אף פעם, אף פעם, אף פעם אל תתראיינו אצל אלמו. הוא מראיין הכי דלוח שאי פעם ראיין אותי, וזה הראיין הכי משמים שאי פעם היה לי הכבוד להיות בו. אז תיקחו את ההצעה הזו, לא, אל תיקחו את ההצעה הזו! הוא קיבל זאת גם שולח מכאן, למה שתפסיק לצלם, תפסיק לצלם!